שבוע טוב לכל צופינו היקרים. אנחנו בעוד תוכנית סיכום שבועי עם מיטב הקטעים אשר שודרו השבוע כאן באולפנינו בערוץ 20. ואנחנו מתחילים. חברת הכנסת מרב מיכאלי התראיינה השבוע בתוכנית זמן כנסת על שלל נושאים על סדר היום, וביניהם על תוכנית החלת הריבונות, מה שגרם לדיון נוקב בינה לבין מגישת התוכנית יערה זרד. חברת הוועדה, חברת הכנסת מרב מיכאלי, מצטרפת אלינו, שלום. שלום, ערב טוב. חברת הכנסת מיכאלי, מה, זה היה סוג של מחאה? לא הגעתם, זה היה סוג של מרד ביושב ראש הוועדה החדש? אני לא יכולה להעיד לגבי אחרות. אני יודעת שאני היום לא הייתי בכנסת, משום שהיום במליאה אין חקיקה ולא הייתה אף ועדה, והוועדה הזאת ספציפית נקבעה שעתיים קודם. זאת אומרת שגם הם ממש הודיעו כזה שבעוד שעתיים מתכנסת את הוועדה לבחור את יושב הראש ולהקים אותה, אז לצערי נבצר ממני להגיע. פשוט... אז אין קבוצת וואטסאפ של כל חברות הכנסת ותכננו לא להגיע. או שלא היית בקבוצת, כי את כן... בדיוק. אולי לא היית בקבוצה, לא הוסיפו אותך, את אומרת. אני ברוך השם מהאופוזיציה, את יודעת, בשמונה שנים העברתי יותר חוקים מאשר רוב מכריע של חברות וחברי הכנסת מהקואליציה והאופוזיציה ביחד. אני פשוט מאוד מאמינה בזה, אני מאוד מושקעת בעבודה שלי. אני מאמינה בלשנות את העולם, חוקים יכולים לעשות את זה על הצד הטוב ביותר. תגידי, אם אנחנו כבר מדברים על אופוזיציה וקואליציה, אין איזה קצת חרטה שאת נמצאת באופוזיציה וחברייך למפלגה לשעבר אולי בקואליציה היום? שרים? א', הם לא למפלגה לשעבר. פורמלית אני חברת קואליציה. אולי התכוונתי חברים לשעבר, אבל בסדר. אני חברה בסיעת העבודה, אני חברה במפלגת העבודה. אני מייצגת את מה שבוחרות ובוחרי העבודה וחברות וחברי המפלגה האמינו בו, הצביעו בשבילו, ולכן אני ודאי לא מצטערת. אני יכולתי להיות שרת הרווחה, אבל אני בחרתי לעשות את מה שאני מאמינה בו. אני לא אומרת דברים מהפה ולחוץ. אני באמת מאמינה שהממשלה הזאת היא מסוכנת למדינת ישראל, היא רעה למדינת ישראל, ממשלה של סיפוח. שנעשה, אגב, לא, גם מי שרוצה או רוצה סיפוח, לא רוצה שהוא יעשה ככה, בלי עבודת מטה, בלי שהצבא יודע למה להיערך, בלי שמשרד החוץ יודע למה להיערך, בלי שמשרד המשפטים, יש פה עבודה אזרחית לעשות עצומה, אם אכן יקרה הדבר הזה, בצורה שפוגעת בלגיטימיות של מדינת ישראל בעולם. אני לא מתנגדת לסיפוח, אדרבה, אני אשמח שיהיו לנו יותר חלקים. אני מאמינה שצריך להגיע לזה בהסכם, הסכם מדיני. הסכם עם מי? עם השכנות והשכנים שלנו, מה לעשות? טראמפ גר באמריקה, הוא לא גר אצלנו. הסכם עם מי? מי השכנים המדוברים? יש רשות פלסטינית, היא הנציג המוסכם והפורמלי של העם הפלסטיני והפלסטינית. מדינת ישראל לא ניסתה להגיע להידברות עם הפלסטינים כבר הרבה מאוד שנים. אני שתופסת את קיומה של מדינת ישראל בתור הדבר הכי חשוב שאנחנו צריכות וצריכים לפעול למענו. אז רגע, אני רוצה להבין, אם אנחנו מנסים... אחד הדברים שיבטיחו את קיומה של מדינת ישראל הוא מדינה פלסטינית שגר על ידינו בשלום. מדינת טרור פלסטינית תבטיח את קיומנו. חד משמעית, משום שאחרת אנחנו או בסופו של דבר לא נהיה מדינה של העם היהודי, או שלא נהיה מדינה דמוקרטית. שתי האפשרויות האלה הן לא מדינת ישראל. חברת הכנסת מיכאל, אני חייב לשאול, אתם לא מרגישים שבציבור אין כבר את ההבנה הזאת לרעיונות האלה של מדינה פלסטינית לידינו? כי אני, ככה, אני במה שאני מרגישה, זה שיש הבנה שמדינה פלסטינית תהיה מדינת טרור, שתפגע בנו, תפגע מדינת ישראל, תהיה עוד מדינת אויב נגדנו. הרשות הפלסטינית, החמאס, זה בטח לא איזשהם פרטנר. אתם לא מרגישים שכבר אין מקום לרעיונות הללו בשיח הישראלי? זה שאת ימין בימין, מדינת טרור לא יהפוך אותה למדינת טרור. זה 2.5 מיליון אישה ואיש, כן. שמה שהם רוצים זה תאמיני או לא, ברובם המכריע, לחיות את החיים שלהם, לפרנס את עצמם ואת הילדות והילדים שלהם. כן, אבל הרשות הפלסטינית מתעללת בהם. יכול מאוד להיות, אני לא כרגע לא בא לסנגר על הרשות הפלסטינית, אבל מה שברור הוא שיש להם, אנחנו בעיקר הם פה, והאינטרס שלנו זה לחיות איתן ואיתם בשלום. עכשיו אני אגיד יותר מזה, כן. פעם, אני חושבת שאת לא יכולה לזכור את זה, ואני לא אומרת את זה, זה פשוט, את יודעת, כבר השלום שלנו עם מצרים הוא כבר בין 40 ברוך השם,
כי מצרים הייתה אויבת מרה שלנו הרבה יותר מאשר הפלסטינים. היא הייתה אויבת יותר גדולה ממה שאיראן היום. Mm-hmm. היא הייתה איום קיומי מוחשי, ממש קשה לי להסביר לך עד כמה. והנה, עשינו את ההסכם שלום. ואין, לא רק שאין משם טרור, אלא זה היום אחד מיסודות הביטחון של מדינת ישראל, ואותו דבר עם ירדן. אבל יש סרבנות, כן. גם אם היום הייתה סרבנות, גם שם הייתה סרבנות, הייתה סרבנות מצידם, הייתה סרבנות מצד ישראל, חוזר חלילה, וזה השתנה. זה שמשהו היום הוא לא עובד, זה לא אומר שאי אפשר לגרום לזה שהוא יעבוד. אני חושבת לא מי יותר צודק, מי יותר אשם לחילופין, אלא מה האינטרס שלי, mm-hmm. שלי בתור ישראלית, בתור מנהיגה במדינת ישראל, בתור מי שקיומה של מדינת ישראל הוא, כמו שאמרתי, הוא הדבר המרכזי שצריך לדאוג לו. אני גדלתי במשפחה ציונית, אני מאמינה שצריך לשמר את החזון הציוני ולוודא אותו ולהבטיח אותו. בשביל לעשות את זה צריך שתי מדינות לשני עמים, רצוי שיגורו בשלום. לא יהיה שלום, להתמודד עם מלחמה לצערי אנחנו יודעות ויודעים היטב. אהה, זאת אומרת, יכול להיות שתהיה מלחמה, אנחנו נתמודד, כלומר... לא. אני אומרת שתמיד יש סכנה, תראי, יש לנו הסכם שלום... בסדר גמור, אז אנחנו נוכל להגן על עצמנו, אנחנו יודעות ויודעים. אנחנו יכולים להגן על עצמנו, אבל אחרי אוסלו היה לנו כל כך הרבה נרצחים שאפשר להגן על עצמנו, אבל זה עולה לנו בדם של יהודים. אבל עולה בדם, את יודעת, כשישבנו בתוך גוש קטיף, מתו הרבה יותר יהודיות ויהודים ממה שמתו מאז שיצאנו משם. הרבה הרבה יותר. אנחנו בסכנת איום טילים מתמיד. ההתנתקות שאני התנגדתי אליה כצעד חד צדדי וחשבתי שצריך לעשות אותה בהסכם, חסכה חיי אדם יהודיות וישראליות בשפע רב. כן. אותו דבר יהיה כשאנחנו נצא מיהודה ושומרון בהסכם. אבל צריך לעשות את זה בהסכם. מה שיעשה סיפור צדדי, הוא יביא לנו רק את המלחמה בלי היתרונות שבאים יחד עם אז את יודעת מה, אז אם כבר הסכם חד צדדי, אז ההתנתקות, היית בעד בהסכם חד צדדי, ופה את נגד להסכם חד צדדי? לא, אוקיי. הייתי נגד יציאה חד צדדית מעזה. חשבתי שצריך לעשות את זה בהסכם. Mm-hmm. אבל אז לא הייתי חברת כנסת, אמרתי את דעתי מבחוץ, ואריק שרון עשה את מה שהוא מצא לנכון. ולכן אני אומרת, למרות שחשבתי שזה לא נכון לעשות את זה באופן חד צדדי, בכל זאת, גם אני צריכה להודות, שתספח המון המון חיים. זה הציל המון המון חיים, שבשנים שכן היינו בתוך רצועת עזה, באמת עלו לנו, שילמנו מחיר מאוד מאוד יקר. כשאנחנו לא שם, אנחנו לא משלמות את המחיר הזה. צריך להסתכל למציאות בעיניים. כן. טוב, צריך גם להגיד שהמציאות זה ששוב, אנחנו חיים באיום טילים מתמיד מרצועת עזה, אותם מקומות ששם גרו יהודים, היום הם יורים משם טילים, גם את זה צריך לומר. בסדר, ואנחנו מתמודדים עם זה מתמודדים, בצורה מאוד טובה. הכל מתמודדים. כמעט, ברוך השם, כן. כמעט לא עלינו בחיי אדם. ואני מאמין, כשנגיע להסכם, גם אם מבחינתי עם חמאס נפרד, הרי ממשלת ישראל של נתניהו, נתניהו ראש הממשלה שנושא ונותן עם חמאס יותר מכל ראש ממשלה שלפניו, כן? נושא ונותן איתם ישירות, בעקיפין. אני חושבת, אני אומרת שכשיום אחד נעשה הסכם, או שתהיה ברשות הפלסטינית יחד עם חמאס, הם יעשו את ההסכם הפנימי שלהם, לא עניין שלי, כן. או שנעשה הסכם ונפרד עם כל אחד מהם, ברור. אז גם נפסיק להיות תחת איום כלים, תראי מה זה, יש למה לצפות. חברת כנסת מיכאלי, אחרי שראינו מה קרה אחרי אוסלו, ואחרי שאנחנו רואים מה קורה אחרי ההתנתקות, אתם ממשיכים עם הרעיון הזה של אנחנו נתמודד, מדינת ישראל תתמודד, אבל העיקר לפנות יהודים מביתם, כן. מכירתי, אין לי, אני לא רואה שום אידיאל, בשום אופן, זאת לא מטרה בעיניי לפנות אף אחד ואף אחת מביתה. כן. שום אופן. אבל זה מה שיקרה אם זה לפי הרעיון הזה. לא, אני רגע אומר, כן, לכן בבקשה. אני אמרתי, צריך להגיע להסכם. אם אפשר להגיע להסכם שאנשים, מקסימום אנשים יישארו בבתיהם, אני ממש ממש בעד. הבנתי. ממש ממש בעד. חברת הכנסת, כן. מי שאגב ממשיכים להגיד את הדברים, בלי קשר למציאות, זה לצערי אתם. משום שאם את חושבת בסופו של דבר, איזו גישה השאירה את היהדות ובאמת וידעה את הישרדותה לאורך הדורות, זאת לא הגישה של רבי עקיבא מיתוס הגבורה, אלא זה הגישה של החוכמה של רבי יוחנן, שלקח והלך ליבנה והמציא את החוכמה היהודית. ואם אנחנו נמשיך לתת לגישה של רבי עקיבא שמקדשת גבורה על בני החיים לנהל אותנו,
אז אנחנו בסכנה מאוד גדולה. מעבר לגבורה, מעבר לגבורה, כנראה שמה שמגן בין השאר על מדינת ישראל זה ההתיישבות ביהודה ושומרון. אני אומרת את זה לצערי, כשאנחנו עזבנו, כשיצאנו מרצועת עזה, אז כמו שאמרנו כבר כמה פעמים בשיחה הזאת, התחילו לראות עלינו טילים משם, והרעיון הזה שתקום פה מדינה פלסטינית... את מדקלמת סיסמאות? אני לא מדקלמת סיסמאות, סליחה. את מדקלמת סיסמאות משום שאני חוזרת פה. אי אפשר שאנחנו ננהל דיון, ואני אקבל את העמדות שלך, ואת תגידי שהעמדות שלי זה סיסמאות. זה לא הוגן, גם עבורכם זה לא מכבד אתכם. ואני חושבת שלהקים מדינה... קודם כל זה לא אתכם, אני מדברת איתי. אותך, בסדר. השאיפה להקים מדינה פלסטינית, ואז להגיד, אנחנו נתמודד עם כל החשש מטרור, ואנחנו יודעים מה קורה ברשות הפלסטינית. אבל גם היום אנחנו מתמודדות ומתמודדים עם חשש מטרור. יש לנו המון המון גישה ביטחונית. אני לא צריך כל כך להתרגש, אני רק מדברת על עובדות, זה כל מה שאני אומרת. גם אני מדברת עובדות, כנראה שהעובדות שלנו קצת שונות. אז אני אומרת לך שתסתכלי על המספרים, וההתנתקות הצילה הרבה מאוד מאוד חיים. ולכן לא יהיה מנוס מלעשות את אותו דבר בגדה המערבית. אנחנו נצטרך לצאת משם, מהאחיזה שלנו בעם אחר. השאלה אם נעשה את זה בטוב, באופן שיעצים את מדינת ישראל ויחזק אותה, או לא בטוב. וזה יהיה מאוד מאוד חבל, וחבל על כל יום שעובר בדרך לשם. נשאר חלוקות בעניין, אז חברת כנסת מרב מיכאלי, העבודה, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה, ערב מעולה. להתראות. הפסקת פרסומות נוספת, ומיד לאחריה אנחנו ממשיכים כאן, סיכום שבועי, יישארו עמנו. השבוע התראיין לתוכנית זמן כנסת סגן השר לביטחון הפנים גדי יברקן ודיבר עם יערה זרד על תפקידו של היועץ המשפטי במשרדים הממשלתיים ובפרט על תפקודו של היועמ"ש מנדלבליט. סגן השר גדי יברקן דורש משר משפטים אבי ניסנקורן להקים ועדת בדיקה למח"ש. מצטרף אלינו עכשיו משכן הכנסת. שלום סגן השר. שלום יערה. טוב, בוא נתחיל ככה. זה התחיל בממשלת המעבר, היועץ המשפטי מנדלבליט סיכל את היוזמה, אמר שיש פה מניעה משפטית, ועכשיו אתה מציף את הדברים לשר הנוכחי ניסנקורן. כן, תשמעו, נושא של מח"ש זה עובדה ידועה לכל אזרח במדינת ישראל. אני חושב שהדרישה הזאת היא לא צריכה רק להיות שלי, אלא של כל אזרח. בעצם מבקר המדינה אמר את זה בדוח שהוא פרסם ב-2017, שאומר שרק 3% מהגשת תלונות נגד מח"ש מבשילות לכתבי אישום, שגם ה-3% האלה בסוף כמעט נגנזות. זאת אומרת, 6,300 תלונות נגד שוטרים מוגשים בשנה, וזו התוצאה. עכשיו, האבסורד הוא שמח"ש אמור לחקור את השוטרים, שלא כל שוטרי ישראל הם אלימים, ואלפי ועשרות אלפים שוטרים ושוטרות עושים ועושות את עבודתם נאמנה. באים שוטרים, לצערי, זה כבר לא קומץ, בעצם מטיל קטם על כל שוטרי משטרת ישראל, שבהם אומרים שכל המשטרה בעצם הם אלימים. נכון, יש שוטרים אלימים, ובהם המשטרה ומח"ש צריכים לבדוק, ועד רמה כזו שאנחנו צריכים להרגיש שאזרח במדינת ישראל, שהשוטרים קודם כל נותרי שירות, ואמורים להבטח אותו. וחס וחלילה, שוטר לא אמור לנהל מאבק שהוא לא חוקי נגד אזרחים. ואני מאמין שאם מח"ש יעשו את עבודתם נאמנה, הנושא הזה יכול, כחלק מהדימוי של משטרת ישראל, שברובה הגדול עושים עבודת נפלאה, עבודת קודש, תוך מסירות נפש. אבל אם אנחנו חפצי חיים, צריכים גם לדעת לבקר. וביקורת, כפי שמח"ש עושה אותה, מבקר המדינה, כל גופי הבדיקה של מדינת ישראל אומרים, הנושא הזה לא עובד. אז אתה סגן שר בממשלה. והשותף שלכם בממשלה הוא אבי ניסנקורן, השאלה המתבקשת היא למה השותף, שר המשפטים, לא מקים את הוועדה הזו? אני חושבת שכל בדיקה היא הכרחית בעניין הזה, גם של, אתה יודע, גם של השוטרים, גם של משטרת ישראל, אגב, גם של גופים נוספים, אבל אנחנו עוסקים בזה כרגע. בוודאי, יש שיח פורה, אני מקווה, לעת עתה, לפחות הוא כזה, עם שר המשפטים אבי ניסנקורן, שגרתי מכתב, גם היום שוחחתי איתו בכנסת, הוא נראה נכון לשתף פעולה, הוא אומר שהוא רוצה ללמוד את הוועדה ואת הנושא, למרות שאין מה ללמוד, אבל אני כן, מה, נותן לו את ועדה. הימי חסד שהייתה לו. הוועדה הזו צריכה לקום, היועץ המשפטי לממשלה בעצמו אומר, המדינה בעצמה אומרת, עכשיו,
זה לא, אנחנו לא באים חס וחלילה להחתים את כל שוטרי משטרת ישראל שאני אמון עליהם. כן, כן, זה ברור. יש דברים שהם לא עובדים. כחלק מההרתעה ששוטרים שלא מבצעים את תפקידם, ובסופו של תהליך, כהתנהלות כזו של שוטרים, פוגע בשמה הטוב של משטרת ישראל. אם אנחנו נדע להניש ואפילו להדיח משורות המשטרה, שוטרים אלימים ושוטרים שעוברים על החוק, המשטרה תהיה פשוט טובה יותר. כן. אם לא יכול להיות מצב במגזר הפרטי, במהלך כזה, לא היה קורה שאם עובד מתרשל בתפקידו, החברה או מי שמתאמה שבודק את הנושא הזה היה מגיש כבר המלצות. בצהל הנושא הזה עובד יפה. יש על כל דבר מה שנקרא חקירה, וכמעט, גם בכמעט בנפגע בצהל בודקים, ויש מסקנות מיידיות. אני מאמין שמחש צריך להיות גוף חיצוני לחלוטין. מחש הוא צריך להיות חיצוני לחלוטין. אני זמנתי דוח מחקר, המחקר של הכנסת, איך במדינות העולם ב-OECD הנושא הזה מתרחש, איך המדינה בודקת את השוטרים. ויש כבר מה שנקרא במדינות ה-OECD שאנחנו יכולים להיות, הם אור לגויים, מה שאנחנו אמורים היינו להיות אור לגויים, ויש המון מדינות שאנחנו יכולים כן ללמוד מהם, ואנחנו יכולים להקים פה מחש שיכול לתת, שבבדיקה שלו את אמון הציבור, גוף ציבורי שאין לו אמון ציבור, הוא לוקה בחסר, רגע, לא בטוח אם יבטא את תפקידו. רגע, אז אני רוצה להבין את הדברים. אחד הדרישות שלכם זה שמחש לא יהיה תחת משרד המשפטים, או שאני מבינה את זה לא נכון? שמה? לא שמעתי? אני שואלת, אז מחש מבחינתך לא צריך להיות תחת משרד המשפטים, או שאני מבינה את הדברים לא נכון? אני, בסופו של דבר, לו הוועדה הייתה מתקיימת, הייתה מתכנסת ומגישה המלצות, אני מניח שהוועדה יכלה לתת המלצות היגייניות שמה שקורה כרגע במחש הוא לא עובד. צריך לתת חלופה אחרת. החלופה שאני הצעתי כהצעת חוק עוד לפני שנכנסתי כסגן שר לביטחון פנים, היא שמחש הוא יהיה גוף אזרחי, שבראשו יעמוד שופט בדימוס, ושכל חוקרי מחש הם, לא, הם יהיו אנשים שהם לא מתוך המשטרה. לפני שבוע, לפני שבועיים, היה דיון בוועדת הפנים של הכנסת. מחש באים, מתגאים בזה, שיש להם שלושה קצינים, קציני משטרה, שמושאלים למחש כדי שיבדקו את השוטרים. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? נו. בדיוק. אז זה דברים צריך עכשיו לטפל. זה מה שאני אומר, איך זה יכול להיות? הרי לא יכול להיות שהחוקרים יבדקו את החוקרים, שהמשטרה תבדוק את המשטרה, זה לא הגיוני. לכן הזעקה שלי היא כזו, שאם אנחנו רוצים, ואנחנו חפצי חיים במדינה דמוקרטית, אנחנו לא יכולים להשאיר דבר כזה, לא אפשר לתת לחתול לשמור על השמנת. זה לא עובד, זה לא עניין אישי שלי. כן. סגן השר יברקן, לסיום, אני רוצה ככה להבין מדבריך. דיברת על היועץ המשפטי לממשלה. מה לעשות, השר ניסנקורן מתחשב מאוד בדעתו, והיועץ המשפטי לממשלה, בתקופת ממשלת המעבר, הוא סיכל את העניין הזה, הוא אמר שיש מניעה משפטית וכן הלאה. אתה יודע מה עמדתו היום של היועץ המשפטי לממשלה בנוגע לוועדה כזו? כי בכל זאת, זו מערכת שיכול להיות שהוא יראה איזושהי בעיה לחקור אותה ככה, אני משערת. אני, היועץ המשפטי לממשלה אמר את דעתו, דרך אגב, כשאני באתי להציע גם את המשך העלייה מאתיופיה, 400 הממתינים שיעלו, גם הוא התנגד בממשלה בסופו של דבר בהובלת ראש הממשלה נתניהו, זה עבר בממשלה, וכשהגשנו את החלטת הממשלה להקים את הוועדת, את הוועדת בדיקה למחש, היועץ המשפטי לממשלה התנגד, למרות שהוא בעצמו מסכים שמחש לא עובד. עכשיו, יש פה פרדוקס, מצד שני הוא מסכים איתי, מצד אחד הוא מסכים איתי, מצד שני הוא אומר, זה לא אמור להיות עכשיו, למה יש תקופת בחירות? הנה, עברו הבחירות. אנחנו באנו לעבוד, והגיע הזמן שגם היועץ המשפטי לממשלה, כשמו כן הוא יועץ משפטי לממשלה, ולא קובע מדיניות, עם כל הכבוד. אנחנו נבחרנו כדי לקבוע מדיניות, והיועץ המשפטי לממשלה לא יכול לטרפד מהלך מבקר המדינה, לא גדי יברקן אומר את זה, לא השר אוחנה אומר את זה, לא ראש הממשלה רחמנא ליצלן אומר את זה, מבקר המדינה כותב בדוח שלו, שמתוך 6,300 תלונות נגד שוטרים, מבשילות לבדיקה רק כ-200 או 300 מהם. זה אומר רק 3% ממה שמוגש למחש מבשיל לכתבי אישום, אישום שגם ה-3% האלה שבסוף נסגרים. הדברים ברורים. תראה, האמת, אנחנו נמשיך לעקוב ובאמת לראות מה העמדה של מנדלבליט בנושא, כי אני חושבת שזה לא פחות חשוב
כשאנחנו רואים איך נוהג שר המשפטים ניסנקורן בעניין הזה. סגן השר, חבר הכנסת גדי יברקן, הליכוד, תודה. תודה רבה לכם. במהלך התוכנית זמן כנסת התפתח דיון נוקב בהובלת הפעילה החברתית דינה דיין על סוגיית העוני בפריפריה במדינת ישראל ועל השפעתה של האבטלה באזורים הללו היוצרת פערים חברתיים גדולים לטענתה. בואו נצפה. הצטרפת אלינו דינה דיין. שלום יערונת. וגיל ביילי נשאר איתנו. שנינו מצד שמאל שלך. תראו מה, זה רוב שמאלני. זה קצת מלחיץ מה שהולך פה באולפן, יערה. רוב שמאלני פה, אבל חכו, אתם... תמיד מנצח, תמיד מנצח. אתם תקבלו פייט יפה. לא, אני אומרת, את יושבת פה עם כל מפלגת העבודה. כאילו, זה מה שנשאר. אין יותר. דינה, מה שמעניין שאת רוצה... וואי, יום מלא, כן? אבל כנסת? תראי, כל הסיפור עם מה שהיה אתמול עם נתניהו ועם המחילת... זה חזק הסיפור הזה... יש לו כמה כיווני הסתכלות, כי זה לא כזה פשוט. מצד אחד, אני מבינה את מה שביבי אומר. צודק. היה פה שמעון פרס שחגג לנו על הקופה הציבורית, אחוז שילינג, וסבלנו גם ראשי ממשלה אחרים, כולל ברק, כולל כולם, הכל על הקופה הציבורית. ולא שילמו מס מעולם, ובאמת אי אפשר להכיל עליו רטרואקטיבית. נכון. צד שני, העיתוי. העיתוי. עכשיו, אני ראיתי שאיר נתניהו אומר, טוב, השמאלנים גמרו לרדת עלינו על המהות, עכשיו הם יורדים עלינו על העיתוי. אבל זה לא נכון, לא יורדת עליך על המהות. מהות אתה צודק. אבל בתקופה הזאת שאנחנו נמצאים באמת בתקופה, אני חושבת שהם לא מפנימים עדיין. תקשיבי, אני רוצה להגיד לא משהו. מפנימים את עומק המשבר. דיברנו בשעה הקודמת על גפני ועל נציג משרד האוצר שישב שם וגיחך לו בפנים. זה היה ביזיון. והאמירה הזאת של אני לא יודע, אני לא יודע. כאילו, זה בושה וחרפה. ואני לוקחת את זה ואני ממשיכה. מה שקרה אתמול עם הדיון הזה, ואני גם אמרתי שהטיימינג לדעתי פשוט לא נראה טוב. את יודעת, גם בשביל ראש הממשלה נתניהו, הרי בסוף האזרח שרואה את הדברים, לפעמים גם לא מתעמק בדקויות. לא אני חושבת שרובנו לא מתעמקים, לא כי מתעמקים. רואים נכון. על המסך. ובקונוטציה, בשיח התקשורתי, בשיח הציבורי, זה לא טוב לראש הממשלה לא נתניהו. טוב. אבל מי שלחץ על העניין הזה, זה נציגי משרד האוצר, הפקידים במשרד האוצר. הם לחצו שעכשיו נתניהו ישלם על המס רטרואקטיבי וכו' וכו'. ונתניהו קם ואמר, לא יקום ולא יהיה. אבל את יודעת... אז הדיון יצא ככה כי הם רצו לחייב אותו עכשיו. אבל את מחזירה אותי לאחת הבעיות הקשות של הימים. אז את אומרת, רגע, אז למה משרד האוצר לא דחה בחצי שנה את הדיון הזה? יערה, את מחזירה אותי לאחת הבעיות הקשות של הימים, ובימים האלה היא פי 10 יותר קשה וניכרת. שלטון הפקידים במדינת ישראל לא היה נחרץ יותר וקשה יותר למדינת ישראל ותושביה מאשר בתקופה של בנימין נתניהו. ואת הדבר הזה הוא לא הפנים. לא במשרד המשפטים. הוא הפנים, שום, אולי מאוחר מדי. לא, לדעתי זה לא מאוחר מדי, כי אם כרגע יושב פקידון ותקשיבי האנשים האלה, את לא מבינה את רמת הניהול. כשברדוגו קורא להם גרושניקים, כן, הוא בדיוק לא, מה שרציתי הוא להגיד. לא, זה בדיוק מה שרציתי זה, להגיד. זה לא מגרד אפילו את עומק. אני יכולה לתת לך פה דוגמאות מזעזעות מהימים האחרונים, על מה שהם עושים, בין אם אלה חשבים, או יועצים משפטיים, ילדים, פישרים, בחיים שלהם הם לא יצאו מהמסגן. ואני אומרת פה דברים קשים עליהם, כי ברגעים האלה הם מתגלים, כולם חבר'ה טובים, הם כולם למדו בעברית, מאותו בית מדרש, האנשים האלה לא יודעים על מה הם מדברים. הם לא מבינים מה זה להיות רעב. הם לא רואים את המקררים של אנשים, הריקנות של מקררי תושבי מדינת ישראל. ברגעים אלה, שבת מתקרבת. יש כל כך הרבה אנשים שאני מכירה, ואני בטוחה שאתם מכירים, שלא יודעים איך הם הולכים לגרד את ה-300 שקל בשביל לעשות שבת, וזה דברים קשים. ואיפה הם? הם יושבים. מגיעים לוועדת הכספים. לא ניהלו עסק מעולם. הם לא יודעים על מה הם מדברים. כן, הם לא יצאו מהמסגן. ואני יודעת, הדברים האלה קשה לי להגיד אותם, כי הרבה פעמים נתקלתי בהם, גם בוועדת הכספים, והרבה שיח איתם. חבר'ה טובים, ערכיים, באים מהמקום הנכון, הם רוצים לשרת את מדינת ישראל, הם לא מבינים כלום. וכרגע זה הזמן של הפוליטיקאים. נכון. וזה שהפוליטיקאים זורקים כרגע את המציאות של מדינת ישראל על הגרושניקים האלה, ברדוגו, זה שלו, כן. על האפסים האלה, זה זמן, זה פשוט לא יאמן, ובסופו של דבר, כן. זה יהיה חתום עליהם, כי הם נבחרי הציבור,
וכרגע הם צריכים לקחת את המושכות לידיים. אני חושב, דינה, שנעשתה פה איזושהי סיטואציה שאין דין ואין דיין, תסלחי לי על הסיפור. אבל זה הזמין, זה יצא ממני. אבל באמת לא יכול להיות שאנחנו יושבים ומאשימים את הפקידים, כשיש ממשלה כל כך גדולה, כשיש מי שעומד בראשה שהוא לא טירון. אם היה ראש ממשלה טירון, שהוא רמטכ"ל בצבא, אבל הוא טירון בפוליטיקה, היינו מאשימים אותו ואומרים, אוקיי, זה ראש הממשלה. אבל יש באמת ראש ממשלה כל כך טוב, כל כך מצוין. והנה, עוד פעם אנחנו יכולים להסכים על הדבר הזה. אני חושבת ששר האוצר מובל על ידי הפקידים היום, לצערי. אין דבר כזה, צריך שיהיה פה בוס. נכון, בוס. נכון. וביבי יודע להיות בוס. למדינה, לא למשרד האוצר. אני לא קונה את זה, יערה. אני לא קונה, אני מצטערת, אני לא קונה את זה. אני אומרת, זו אותה טעות שהוא עשה עם בתי המשפט, שהביקורת שלי על בתי המשפט היא מכיוון אחר. אבל הוא הפקיר את התחום הזה, הוא נתן לאליטה המסואבת הזאת להמשיך להתנהל כמו שהיא מתנהלת, בלי לעצור אותה עד שזה לא נגע לו. וגם כאן, גם כאן, עד שזה לא נוגע לכיס שלך, תקשיבי, זה א', לא נראה טוב, וב', תתעורר, תתעורר. אני תקשיבי, יבוא פה גפרור, בחודש הבא, אם הם לא יאריכו, לא יהיו יותר. הבא. זה בשבוע הבא. יגמרו, אבל אני אגיד לך, יראו את זה בחודש אוגוסט, כי למעשה את יולי יקבלו מביטוח לאומי. זאת אומרת, זה על חודש, על, את יוני. תראו, אני שומעת עצמאים. אגב, יש עצמאים שאומרים לי, תשמעי, אם לא היינו יכולים להחזיק את העסק הזה חודשיים, אז אין לנו זכות קיום לא וזה. זה כבר לא חודשיים. כבר לא חודשיים. ויש גם המון עצמאים, תשמעו, אני באה מהעולם הזה. אני באה מהעולם הזה, ואני מדברת עם המון עצמאים, ופשוט, קורסים, אנשים קורסים, וזה עכשיו, חריות, וזה עכשיו ברמה של לגרד את, נכון, וזה עכשיו ברמה של לגרד את השקל, בחודש הבא זה יהיה קטסטרופה, ונבחרי הציבור שלנו חייבים להתעורר על הסיפור הזה, מהר, מהר, מהר. איפה הם? אחותי, באמת? יש לי המון ביקורת על שר האוצר, היה שר תחבורה מעולה, בתור שר אוצר, אני לא רואה את התפקוד שלו, הוא לא קיים, הוא לא קיים. הוא לא עשה תחבורה מעולה, אגב. הוא עשה את מה שקל להצטלם איתו. הוא היה שר תחבורה מעולה, הוא בנה פה. הוא היה נוסע ממחלף למחלף. הוא בנה פה מחלפים, אל תהפוך את זה לכזה. תקשיבו, אני לא מסתכלת על מה שהיה קודם. אתם יודעים מה, כלם פאדי. לא כלום, ואת יודעת מה, אני באה, אני הולכת איתך. ראש ממשלה חזק, אני מעריכה אותו. אני לא מאלה שרודפים אותו באובססיביות, לא ביבי. אני לא, את יודעת מה? בחיית הבוק, ביבי, תסתכל על מה שקורה. תתעורר רגע. מצב שלנו קטסטרופה. אם יש פה מישהו אחד שצריך להתעורר, אנחנו לא בתקופת בחירות. אני מעריכה שהתקציב צריך לעבור, אבל מישהו חייב לתת פה מענה. עכשיו, זה לא 2003, זה לא 2011. אנחנו צריכים להבין שממשלת ישראל צריכה לשפוך פה על המדינה ועל תושביה בוכתות של כסף, ויש להם. אני לא הולכת על האזרחים כולם, אני הולכת לא, על המגזר. לא, ממוקד, ממוקד. אני הולכת על המגזר העסקי. אני לא שוכחת את הפנסיות של המגזר הציבורי. הם יושבים שם על המון המון כסף. תקשיבי רגע, אני לא רוצה להיות פופוליסטית. ואני לא מדברת על אלה שמרוויחים את ה-15,000. מעל 30-40 אלף שקל בחודש. חבל על הזמן. תקצצו מהכסף שלהם. וכפולות. אבל רגע, אני אתן לך דוגמה קטנה על משהו שקרה עכשיו, תבינו מה זה שלטון הפקידות. חושבת איזה פישרית, לא יודעת איך קוראים לה, יועצת משפטית בחקיקה ולא יודעת מה במשרד המשפטים. והיא מבסוטית מעצמה, היא עשתה עבודת עומק והביאה איזה מתווה. קבלנים שלא מוסרים את הדירות צריכים לשלם פיצוי. הגדילה להם את הפיצוי, אמרה להם עוד 60 יום ותתתה. בסופו של דבר, הפילה את כל התיק על הקבלנים ועל אלה שצריכים לקבל את הדירות. את שומעת עלה, אני לא זוכרת איך קוראים לו, גם סליחה, יושב ראש איגוד הקבלנים. הוא אומר, תקשיבו, אם המדינה לא נותנת פה עכשיו את הפיצויים האלה לסוחרים הלא אשמים, ומפילה את התיק הזה על הקבלנים, שוק הקבלנים הולך להתרסק, מדובר על מיליארדים. עכשיו, המיליארדים האלה, הם בתוך הכספים, איפה הם? דבר אחד אני לא מסכים איתך, אמרת שאנחנו לא בתקופת בחירות. דברים של השר דודי אמסלם היום במליאה, בהתייחס גם לבקשה לדון בעוד פעם בצוללות, בואו נראה את הדברים. בהתחלה חשבתי, זה יותר מתאים ליאיר לפיד, אולי שכשרשו לו הוא ראה צוללות אולי, הרי בסופו של דבר, בוודאי, בוודאי, בצהל הוא לא ראה צוללות. אז חשבתי, כשהוא היה ילד, אז אולי רכשו לו כמה צוללות שהוא היה באמבטיה כדי לשחק איתם. זה יכול להיות, ההורים שלו קנו לו. שניים. פרשת הצוללות, ואני עונה לשניכם, נחקרה עד היסוד, באמצעים בלתי נגמרים, על ידי משטרת ישראל. לא אני חקרתי אותה.
השר, אני מבין שאתה פתאום סומך על משטרת ישראל. לא, אני אסביר עוד מעט. דרך אגב, אני פתאום רואה שאתם לא סומכים. אני אמרתי, לא, אתם. אני שמח לשמוע. אתם לא סומכים. אני שמח לשמוע, כי אני סומך תומכם. עניתי על זה ביום שני. אתם זה לפי הנושא. מה התוצאה? אם התוצאה היא לא לחקור את נתניהו, אז אתם נגד, המערכות לא בסדר. מאיפה יש לכם, באמת, מאיפה אתם נותנים לעצמכם את העוז, החוצפה, לטעון נגד ראש ממשלה שהוא בעצם מפקיר את ביטחון מדינת ישראל? לדעתי מעולם, מאז קום המדינה, לא היה דבר כזה שמישהו יטען נגד ראש ממשלה במדינת ישראל. ראש הממשלה בקולו, עוד מעט תהפכו אותו למרגל. ראש הממשלה בקולו, אתם לא מתביישים? אתה כאיש מערכת הביטחון. טוב, צריך להגיד, כל הסיפור של הצוללות, דיברנו קצת בשעה הקודמת, כל הסיפור של הצוללות, והדברים שהשר אמסלם אומר במליאה הם מאוד ברורים, כל הסיפור של הצוללות זה לנסות להציג את ראש הממשלה נתניהו, להדביק לו איזשהו כותרת של בוגד. ואני אומרת את זה ממש ב... יש לי צמרמורת כשאני אומרת את המילים האלה. כן. זה הניסיון, אבל זה הניסיון, ואמר את הדברים יעלון בעבר, ברעיונות, ראש הממשלה, הוא אמר, זאת אומרת, הוא אמר, אין פה זה. זה הניסיון בפרשת הצוללות, כל הסיפור הזה, כל ההצעה לסדר הזאת של יש עתיד ויאיר לפיד ואחרים. טוב, חברי היקר אמר פה שאנחנו בתקופת בחירות, וכל פעם שעולות הצוללות, אני מבינה שאכן אתה צודק, אנחנו בתקופת אגב, בחירות. אגב, אני תכף אסביר למה. כן, יש פה הקשר מאוד עמוק, אני, כמובן, אני רק אומר דבר אחד על הדבר הזה. אבל אני אזכיר שאנשי שמאל... הדבר הזה מפומפם, אני שומעת אותו כבר בערך 4 שנים. כן. אוקיי? וזה מפומפם חזק, ועוזי ערת היה על זה, ושמעתי, את יודעת, כניסות דרמטיות לשידור, שעוזי ערת נכנס ואומר, ובאיזשהו מקום, אני כבר לא יכולה לשמוע את זה. אני לא יכולה לשמוע את זה, ואם מדברים על מנותקים, גם הם מנותקים. תשימי לב ביום כזה, באמת ימים קשים, קשים, השמאל הישראלי ממוקד בחרטות של החרטות. אלה הדברים שמעניינים אותו. השטויות האלה, הם ממוקדים בעניינים של זכויות אדם שכרגע אין על מה לדבר בכלל, איפה הדברים האלה קיימים, זה בדיחה. אף אחד לא מגיע, את לא רואה אותם, הם לא נמצאים, לא בדרום ולא בצפון, הם לא מדברים אל העם, הם כלום. אם הימין מנותק, השמאל הישראלי של היום מנותק, איך הוא שילינג, הוא בכלל לא שם. עכשיו, אחר כך הם באים והם אומרים, למה אנשי הימין, למה אנשי הפריפריה מצביעים לנתניהו וכו'? כי אתם מנותקים, כי בימים הקשים האלה אתם לא מדברים אלינו, אתם לא מבינים מה עובר אבל עלינו. אבל נתניהו למי הוא מדבר? לעצמו. גם לא, אמרתי, אם הימין מנותק, גם אדון לפיד ושוט, כל אנשי, לא יודעת מי ישב שם. כשלפיד מעלה הצעה לסדר בעניין הצוללות... תעלה הצעות לסדר קונקרטיות. תעלה הצעות לסדר על דברים שקשורים באזרחי מדינת ישראל, בכלכלה, בעסקים הקטנים, זה מגוחך. הישראלים קורסים כמו דומינה. אני נוסע ברחובות ואני רואה חנות אחרי חנות אחרי חנות, מה שלא סגור להשכרה ומה שלא להשכרה חיסול, מחירים אחרונים. חיסול. נו, אז לפיד מחזיר את הצוללות. אבל הוא מדבר על הצוללות. מאה אחוז. לא, לא יכולה לשמוע את זה. והיום שמעתי את ימינה, גם את בנט וגם את שקד, אומרים, בואו לא נתעסק עם הדברים הקטנים, כאילו הסיפורים... כן, כי הם רוצים להיכנס עכשיו. כי הם רוצים את הדברים הגדולים שלהם, שהם דברים קטנים. ברור, למה הוא מדבר ככה? הוא גם אמר את זה בפורש הבוקר. הישראלים שקורסים. הבוקר בגלת. הסיפור הוא רק הכספים, הוא רק הישראלים שקורסים. יש כסף, יש כסף למדינה, ואם אין אז ממציאים, גם ככה כל העולם בהיסטריה כלכלית, גם ככה אנחנו, המדינה, תהיה בהיסטריה כלכלית, ונראה אחר כך מאיפה חיים, אבל בואו קודם כל נחיה, כי אם לא נחיה עכשיו, לא נוכל אחר כך להשאיר. חבר הכנסת בנט אמר, אם ייתנו לי את הטיפול בקורונה, אני נכנס. אני נכנס, אני לא צריך נכנס, ברור. ב-103 נאמר. בדיוק, 103, בדיוק. הוא דיבר בבוקר, ואת רואה שהם זוחלים להם פנימה או מנסים. תראי, אני חושבת שביבי עשה להם פוקר פייס מטורף, כי הוא השאיר אותם בחוץ. כשאני זוכרת את הימים שהוא השאיר אותם בחוץ, הוא שבוע שבועיים הם נכנסים פנימה. לא נורא, והם לא נכנסים פנימה. וזה לא שבוע שבועיים, ואני חושבת שהם מתחילים להבין מה זה לשבת באופוזיציה עם אחמד טיבי ושוט, ואני חושבת שהם מתחננים להיכנס פנימה. ברור, הם לא... לא רואה את נתניהו, לא רואה את נתניהו. והגאווה שלהם הטיפשית הרגה אותם, ההיבריס. כן, היבריס. באותו זמן שהם קיבלו באמת תפקידים, והם חשבו שהם יקבלו יותר טובים, הם ניסו לעשות... הנה, אני רוצה שנייה עוד שאלה על הצוללות. מי שהפגין מול ביתו של היועמ"ש, זה היה אנשי שמאל, הם התחילו את זה, בסדר, אנשי ימין הגיעו לאחר מכן. והם קראו לו לבדוק את עניין הצוללות, צוללות, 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 הדברים נבדקו וכו'. השמאל עדיין תוקף, הוא תוקף את המשטרה, הוא תוקף את היועמ"ש, בעניין של הצוללות.
אלה שהם כל הזמן מגנים על שומרי הסף, במקרה הזה... עכשיו תוקפים את שומרי הסף. ואמר את זה דודי אמסלם, אמר השר אמסלם. צודק. אז זה בעניין הזה, כלומר, צריך להגיד את הדברים. נכון, נכון. מי שהתחיל את הדרישה... בגלל שאתה... כי הם נתלים עוד פעם, זה השיח שצריך להבין את זה. סקרים שנעשו פה לאחרונה מראים ש4% מהציבור בכלל מתעניינים בסיפוח. אז תביני, הצוללות האלה לא מעניינות אף אחד. אף אחד, זה לא רלוונטי, זה השיח שלפני 5 חודשים במקרה הטוב, וגם אז זה היה לעוס. צריך להבין שזה, תראו, זה נתק, אתה תסכים איתי בטוח גיל, זה נתק קשה שיש היום בין הפוליטיקה הישראלית לציבור הישראלי. הפסקת פרסומות קצרה מיד לאחר מכן, אנחנו נחזור, סיכום שבועי, יישארו עמנו. השבוע התארח אצל שרה בק יעקב כץ, עורך הג'רוזלם פוסט, שהסביר את השיקולים העומדים בפני הנשיא טראמפ, שאמור להכריע בנוגע לתוכנית המאה. מצטרף אלינו יעקב כץ, עורך עיתון הג'רוזלם פוסט, שלום. היי. דיברת איתו לא מזמן. במקרה דיברנו לפני איזה שעה בערך, הוא בדרך, בעצירת ביניים, בדרך לארצות הברית בגרמניה. נכון, הוא יוצא לשם כדי לנסות ולסגור נראה את כל הפינות של הסיפוח או החלת הריבונות, תלוי איזה מושג רוצים להשתמש בו, mm-hmm. אבל זה משהו שעדיין לא נסגר. כלומר, מדברים על איזה מפה, כמה אחוזים מיהודה ושומרון ישראל תחיל עליו את הריבונות, ואני חושב שהשבוע הולך להיות איזשהו דיון קריטי בבית הלבן ביחד עם מזכירות המדינה וכל השכנים הרלוונטיים בוושינגטון. יש דברים שהולכים להשתנות בעקבות הפגישה הזאת, או זה רק איך אנחנו משכנעים את הישראלים לקחת כבר את הדבר הזה? שאלה טובה, אני חושב שפה הם באמת, האמריקאים הולכים הלוך ושוב בין רצון שכל הממשלה תתמוך בזה, mm-hmm. גם כחול לבן, גם בני גנץ, ומנסים לגייס את גנץ ולראות מה הגבולות שלו, גבולות גם הגזרה שלו, על המפה, וגם mm-hmm. גבולות גזרה, איפה הוא יכול לתמרן בין האחוזים של 30% עד נגיד כלום, ובמקביל לקבל איזושהי החלטה, במידה ובני גנץ לא מגיע לשולחן ולא מוכן לתמוך בהחלת הריבונות / סיפוח, האם הם יהיו מוכנים לתמוך במהלך שרק חצי מהממשלה תומכת בה, ואולי גם צריך לבוא לכנסת, כי את יודעת, הרי נתניהו לא צריך להביא את זה לאישור הכנסת, הוא יכול להעביר צו החלטה רק בממשלה. סתם מפתיע אותי שהוא נוסע במיוחד, היום כשאני לא טורחת לנסוע לתל אביב, כי אפשר לעשות הכל בזום, למה הוא צריך לטוס עד לשם כדי לארגן את הדברים? שאלה מצוינת, אני חושב שפה אולי זה באמת מדגיש את חשיבות הדיון שהולך להתקיים השבוע, והם רוצים לעשות את זה כנראה פנים אל פנים, אבל את צודקת, כולנו ככה תקועים בבית, לא טסים, כל שנוסעים. נכון, יכול להיות גם, זאת השערה שלי, שהוא רוצה להיות משמעותי בתוך מערך הכוחות בבית הלבן, למשל אל מול קושניר, שהוא ידוע שהוא קצת יותר יוני, נכון. מפרימן. יש שם כמה מחנות בתוך הממשל היום. יש את קושנר שהוא קצת יותר, לא רוצה להגיד אמביוולנטי כלפי כל הנושא של החלת הריבונות, כי הרי זה, התוכנית המאה היא בעצם תוכנית שהוא כתב, הוא היה מבין המחברים המרכזים שלו, אבל הוא בהחלט יותר קשוב לקולות שאנחנו שומעים גם מירדן, גם מפרציות. ראינו את המאמר דעה שכתב אותו שגריר האיחוד האמירויות בוושינגטון, שהוא התפרסם לפני שבוע וחצי בידיעות אחרונות. הוא הרבה יותר קשוב ומחובר לקהל הערבי, אם אפשר לקרוא לזה. פרידמן הרבה יותר מייצג את המחנה הימין, אם אפשר להגיד את זה, הוא יכול להיות שהוא לא יאהב שאני אומר את זה, אבל יותר את המחנה הלאומי במדינת ישראל. לפחות נתפס ככה, בואו נשחרר את זה ככה. ואני חושב שטראמפ באיזשהו מקום, יכול להיות שפומפאו קצת יותר נמצא בצד של פרידמן בסיפור הזה, אני חושב שהנשיא לא כל כך אכפת לו. כלומר, הוא באופן כללי מהחיים? באופן כללי, ובכלל מהסיפור הזה, כלומר, יש הרבה מיתוסים, שזה כאילו יעזור לו מול האבנגליסטים, שהם יבואו יותר להצביע. כלומר, מי שחושב ככה בסוף, אז מה, הם יצביעו לביידן, הם יצביעו לדמוקרטים? לא, זה לא מה שיקרה. עכשיו, יש כאלה שיגידו לא, אבל הם לא יבואו להצביע אם הוא לא ייתן לישראל להחליט. אבל הוא צריך לחזק את מעמדו, ובוודאי אם הוא יגיד עכשיו בית אל ושלנו, אז... כן, זה נחמד, זה טוב לנו, אני לא בטוח שזה באמת עוזר לו בבחירות, הוא בבעיה קשה. אוקיי, אז בוא נדבר על הבעיה הקשה של טראמפ בבחירות. מה שלום הסקרים?
תראה, הסקרים לא לטובתו. יש סקר של CNN רק לפני כמה שעות, שמראה על 58 לביידן מול 43% לטראמפ. זה בלאומי, יש את כל מה שנקרא the battleground states, המדינות איפה שבאמת הן הקריטיות, פלורידה, מישיגן, אוהיו, פנסילבניה וכאלה, ששם אנחנו עדיין רואים הובלה של ביידן, אבל באחוזים קצת יותר קטנים. שיש מצב רוח לאומי, לא משהו, גם הקורונה, גם כל הסיפור של המחאה, של השחורים, זה... לא הולך לו היום. לא, לא כל כך. אין ספק שהוא אני לא רוצה להגיד עדיין בהתעסקות, אבל הוא המניה יורדת. המניה יורדת, ראינו גם מה שקרה בטולסה אוקלהומה ובמוצאי שבת, שהיה לו עצרת שהם טענו בהתחלה, מיליון איש נרשמו לזה, ובסוף היינו צריכים לא לתת לאנשים להיכנס, ובסוף האולם, האצטדיון, היה חצי ריק. כלומר, המצב שלו לא מי יודע מה טוב, גם ציבורית. מה הוא עושה? כדי... אז הוא בעצם, הקמפיין היום, הפוקוס לפחות, זה יותר, לקיים יותר הצהרות כאלה. כלומר, זה היה משהו שנתן לו הרבה כוח בקמפיין הקודם. הוא גם טוב בזה, הוא one man show, הוא נכון. בא על הבמה, הוא נכון. ישר כולם אוהבים אותו, זה הקטע שלו. אנשים אוהבים אותו, והוא יודע, הוא יורד על היריבים שלו, והוא מצחיק, והוא מאוד ציני. וזה נותן לו כותרות, וזה מביא הרבה צפיות, אבל הוא צריך להביא גם את הקהל, ולא לראות חלש. מאוד חשוב לו גם, מבחינת התדמית, זה לא לראות חלש. אם את זוכרת, לפני איזה שבוע, היה תמונה שהוא שוטר, הוא הגיע לווסט פוינט, לטקס סיום של קורס הקצינים של הצבא האמריקאי, והוא לקח כוס מים, והיה צריך להחזיק אותו עם שני ידיים. אז במוצאי שבת, הוא הראה לכולם שאני יודע להחזיק כוס עם יד אחד, אני לא חלש, ואז הוא לקח את הכוס ועיף אותו הצידה, כאילו, תראו כמה אני חזק. זה מאוד חשוב לו מבחינת תדמיתית, כל הדברים הקטנים האלה, וכך הוא חושב שהוא יצליח לגייס את הבייס, את המצביעים, לבוא ולהצביע לו בנובמבר. דבר שככה מסעיר את ארצות הברית בימים האחרונים, זה הספר של ג'ון בולטון, בית המשפט הפדרלי סירב לבקשה של הבית הלבן לאסור את פרסום הספר. תן לנו ככה בתאימה מה הסיפור. תראי, ג'ון בולטון בסוף, הוא היה שגריר באום, הוא עבד תחת שלוש ממשלים או ממשלות של נשיאים רפובליקנים, הוא דמות מאוד מוכרת ומאוד חזקה בכל העולם הזה של השמרנים הרפובליקנים. כולם מכירים אותו מהשפם המפורסם שלו. הוא מגיע להיות היועץ לביטחון לאומי של טראמפ, ואחרי שנה וקצת עוזב את תפקידו בטריקת דלת ומוציא את הספר הזה, שבאמת יש פה הרבה, קראתי חלקים ממנו בימים האחרונים. ג'וסי. הוא מרתק, ג'וסי זה אנדרסטייטמנט, זה הרבה יותר מזה. וגם דברים קטנים עלינו ועל ישראל, ומה נתניהו אמר לו לגבי היכולות של קושנר, בכלל להתחיל תהליך של שלום בין ישראל לבין הפלסטינים. בעוד כל מיני עקיצות כאלה, הוא מצטט את רון דרמר, השגריר שלנו בוושינגטון, שאומר לו בהחלטה אז של טראמפ לסגת מסוריה עם הכוחות של הצבא האמריקאי, שאומר זה היום הכי נורא שהיה לי אי פעם בממשל של טראמפ. הוא מוציא את הספר, מנסים לעצור אותו, הם לא מצליחים, והספר הזה פוגע בו. הוא פוגע בו בעיקר בבייס של הרפובליקנים. כלומר, בולטון אומר בראיון אתמול שהוא לא יצביע לנשיא טראמפ. הוא חושב שהנשיא טראמפ הוא לא בלתי קשר להיות נשיא, שקדנציה אחת שלו מספיק, היא לא מספיקה כדי להרוס את ארצות הברית, אבל עוד קדנציה כן עלולה בכלל להביא לקריסה של הרפובליקה, ולכן הוא מציע לכל הרפובליקנים לא להצביע לו. זה מכה קשה. אני חושבת שאנחנו נקבע לנו עוד שיחה, כי יהיו עוד כמה שינויים עד אז. תודה רבה לך, יעקב כץ, עורך הג'רוזלם פוסט. לא שכחנו שלפני שנתיים המדינה הרסה בניגוד לרצונה על פי פסיקת בגץ את בתי היישוב נתיב האבות בגוש עציון. למרות החלטת ממשלה להסדרת יישוב הקבע, התושבים עדיין במבנים זמניים. גיל ברלב, תושב נתיב האבות שביתו נהרס, התארח אצלנו השבוע. ושלום לגיל ברלב, תושב נתיב האבות. וממש בימים האלה, אנחנו שנתיים להרס? בדיוק שנתיים להרס, כן. היה בכפתי ציוון. נעשו 15 מבתים בנתיב האבות, ונכון להיום הבולדוזרים עבדו לצערנו. הרס שאף אחד לא רצה אותו מראש הממשלה, עד אחרון שוטרי הסם שפינו, אף אחד לא רצה את זה, וכולם הפסידו. כולם הפסידו, הבתים עומדים, בעצם לא עומדים, יש שם חורבות במקום שהיה... יש חלל, יש חורבות. אנחנו, המדינה לקחה אחריות,
ונתנה לנו גם פיצוי וגם מבינים זמנים שאנחנו עדיין בהם. הייתה החלטת ממשלה לבוא ולהכשיר את נתיב האבות ולבנות שם 350 יחידות דיור. לצערנו, זה שום צעד לא נעשה בשנתיים האלה. שום דבר? לא הייתה שום, כל התקדמות לבנייה? לא. בהקשר לדיון שהיה קודם עם פנחס ורשטיין, שמעתי אותו מהצד, אז כל המערכות, כל המערכות המשפטיות, כל ההתנהלות, שמים מקלות בגלגלים ודברים בעצלתיים, אם זה דיונים שמתעכבים בבית משפט העליון, שמעכב באופן גורף את היכולת לבוא ולהכשיר את הקרקעות מבחינת ועדות ערר שיש, וגם מבחינת סקרי קרקע שצריכים לעשות ולקדם, שחלקם כן התקדמו במינהל, אבל עדיין, בשורה התחתונה, אנחנו עדיין לא רואים את האור בקצה המנהרה. אני חושב שגם האוכלוסייה אמרה את דברה, גם בבחירות האחרונות. לצערנו, האילוצים, חוסר משילות, כל החוסר החלטה, גם בנקודה הזאת של הריבונות, אנחנו בזמנו, בתחילת המאבק, הנתיב עבוד זה למעשה, אפשר להגדיר את זה כמיקרוקוסמוס קטן של כל הביזיונות שיש בגלל היעדי ריבונות. מדינה שרוצה להסדיר מקום ופשוט כושלת צד אחר צד מול בגץ, לא כי בגץ הוא רע. אין, נכון להיום, מתייחסים למקום הזה כשטח כבוש ומפסידים, והפלסטיניה לא ידוע, יש לו יתרון על בן אדם עם מי שמגדל משפחה, וחי שם 17 שנים. וזה נובע הכל מאותו חוסר החלטיות, כמו שאתה ציינת, ואני מסכים, אני לא חושב שהציבור הרחב מנותק מזה. זה נכון שבשורה התחתונה אדם עשו גם כן במה שהוא הולך למקולת, אבל שטיפה מדברים, היו אצלנו אנשים גם כן מהימין, גם מהשמאל, וראינו את תמיכה נרחבת, ואני חושב שבלי להיכנס לנושא לעומק, זה, ברגע שיש לי את ההזדמנות, בזמנו שדיברנו, היה לי איזה סלוגן שרציתי להעלות, שהריבונות מתחילה בנתיב האבות. אמרו לי, אתה הזוי, כאילו לפני שנתיים. למזלנו בא אחד שקוראים לו טראמפ, ומנחית מלמעלה תכתיבים, וככה המדינה מתנהלת, ופתאום זה נפח לשיח. מאוד יכול להיות שנפספס את זה. אני לא כזה אופטימי למהלכים, כמו שדברים מתנהלים. אני אהיה מופתע לטובה שזה יצליח. אני חושב שזה הכרחי. עד כמה אתה באמת מרגיש שמכירים את הסיפור, שיודעים ששילמתם מחיר, שיודעים עד כמה זה היה פשוט הזוי להרוס בתים בגלל תביעה על מטר מתוך בית? הסיפור, כמו כל סיפור, וזה אני מזדהה איתו, מי שהקשר שלו לקרקע מתבטא בצפייה בטלוויזיה, אז היה רע, כאב לו והמשיך הלאה. מי שמכיר יותר לעומק, במעגלים המשפחתיים, חברתיים, רחבים, מי שעוסק במטריה הזאת, ולאו ולא, ועוד פעם, אני לא מבחר בלי קשר בין לשמאל, רואה את האבסורד, רואה את המציאות, ראש הממשלה, ישבנו אצלו במשרד, הוא גם כן הביע את כאבו ואמר, אני לא יכול, זה שבמקומות אחרינו כן יכל לעשות משהו אחר. אבל בשורה התחתונה יש מעורבות וידע. נכון להיום, שנתיים אחרי, הסיפור אולי טיפה נשכח, ואנחנו כן בעניין להישאר במודעות, כי עוד פעם, זה לא סיפור של 15 בתים, זה סיפור של התיישבות שלמה, שעכשיו במיוחד אחרי חוק ההסדרה שנמצאת בסכנה, אחרי שהוא ירד, ויש לנו עכשיו פתח, חלון זמן קצר, לנסות לעשות מהלך אחד קדימה. נקווה שלא נפספס אותו. הפסקת פרסומות נוספת, ומיד לאחריה אנחנו ממשיכים כאן, סיכום שבועי, יישארו עמנו. הבנייה הערבית הלא חוקית בשטחי C נמשכת ללא הפסקה גם בימים אלה, באין מפריע. אביחי שורשן, שתיעד את אחת הבניות הלא חוקיות הללו, התארח השבוע במהדורה המרכזית של חדשות 20, וסיפר על המתרחש בשטח. הנה הדברים. הם בוחרים את השטח בקפידה, מקומות שהם גם אסטרטגיים, והם גם בדיוק על התפר, בין שטח A, מה שנקרא, לשטח C, דברים שההשלכות עליהם, ההשלכות שלהם, סליחה, על המפות אחר כך, ועל מה שכרגע בצד הישראלי דנים ויושבים בחדרים ממוזגים עם מפות ודנים מה יהיה איפה, פה כבר קובעים עובדות בשטח. ולצערי הרב הדבר הזה נענה בשתיקה, אפשר להגיד, רועמת מצד הרשויות הישראליות. כשמה זה אומר, כשמה זה אומר, אביחי, למי אתה פונה עם התמונות האלו? תראי, בסוף אני אזרח. אני לא עובד של הממשלה ואני לא שוטר, אני גם לא חייל, אני אזרח שרואה את זה בדרך לעבודה כל יום וזה חורה לו. וכן הבנו את הדיווח הזה הלאה, כמו שאתה רואה משהו לא בסדר, אתה מדווח למשטרה, אז פה זה עובד מול הצבא ומול המינהל האזרחי,
הדברים האלה הועברו הלאה, גם לדרג הפוליטי אגב, וכרגע כבר הדבר הזה קורה בערך חודש. מדי יום, מאות וכבר אולי אנחנו באלפי דונמים, רק פה וזה רק בנקודה הזאת, כמו הנקודה שמאחוריי, יש עוד המון בבקעת הירדן ובכלל ביהודה ושומרון, ואני חושב שהדבר שאנחנו מכירים, שזה הדבר הכי גרוע, שאנחנו באיזושהי נקודת אל חזור. זאת אומרת, יש פה איזה עניין שברגע אנחנו מכירים את זה מפינויים אחרים וממקומות אחרים שנקבעו זאת עובדות בשטח, שברגע שלא עצרנו את זה בהתחלה, אחרי זה להזיז את הגלגל לאחורה לפעמים זה קשה עד, עד בלתי אפשרי. כן. והמצב פה כיום, כמו שציינתי, שהרשויות לא מתפקדות, ובסוף אפשר גם לראות אם אני אזוז טיפה עכשיו הצידה, גם שטחים חקלאיים של, של חוות ושל יישובים ישראלים, כמו חוות עינות קדם שנמצאת פה מאחוריי, בסוף זה ממש החקלאים שהולכים לגדל את האדמות שלהם אל מול הרשות הפלסטינית. זה מה שקורה פה, זה איזשהו משחק כוחות הזוי. את התפקיד של הממשלה תופסים פה אזרחים שזה קמים בבוקר לאבד את החלקות שלהם. כשבעצם אביחי, מה שאתה אומר הוא שגם אתה רואה בנייה מואצת לקראת תוכנית החלת הריבונות, לפני שלמעשה יקבעו עובדות בשטח, מגיעים אותם דחפורים, אותם שופלים, ורוצים מה שנקרא לטעת יתדות בקרקע. ממש, הדבר הזה רואים אותו בצורה מפורשת מאז שהתחיל השיח בציבוריות הישראלית והבינלאומית. על הנושא של הסיפוח, כן לא סיפוח, כן לא ריבונות, מה המשלחות של זה, איפה בדיוק יעברו הקווים והגבולות, הדבר הזה קיבל תאוצה. מתוך עוד פעם, אני חוזר על הדברים של מקודם, מתוך איזושהי הבנה, שמה איפה שהשופל יעבור עכשיו, דומה מאוד לאמרה של טרומפלדור, איפה שתעבור המחרשה שלה מקווה הגבול, הם מבינים את זה טוב מאוד, וחבל שבממשלת ישראל אף אחד לא עושה שום דבר כדי למנוע את זה. ארגוני הטרור האיסלאמיים הרצחניים מטיפים לשנאה דרך ספרי לימוד העושים דרכם לילדים ובני הנוער הערביים. מנכ"ל הליגה נגד השמצה התארחה השבוע במהדורה וסיפרה על הדברים. הנה. קרול נוריאל, מנכ"לית הליגה נגד השמצה, שלום. שלום, ערב טוב. קודם כל, איך הגיעו לידיכם בכלל אותם ספרי לימוד של חיזבאללה? אז קודם כל הצלחנו לשים את ידינו על שני עותקים של שני ספרים מאוד משמעותיים של החיזבאללה. אחד נקרא אסלאם הוא המסר שלנו, והספר השני נקרא ארצות הברית וההיסטוריה. ליטל, אני חושבת שלא יפתיע אף אחד מהצופים שלנו שיש הסתה בקרב החיזבאללה. אנחנו רואים הסתה, אנטישמיות, עידוד לטרור במסרים התקשורתיים של החיזבאללה. אני חושבת שמה שאנחנו רואים בספרי הלימוד צריך להדאיג כל אחד ואחת מאיתנו במדינת ישראל ובעולם בכלל. כי כלומר, לא רק שמדובר בארגון טרור, הם גם מחנכים את הדור הבא לשנוא יהודים. אנחנו מדברים על ספרים, רק כדי לסבר את האוזן, על ספרים שנלמדים בביתי ספר של רשת החיזבאללה ובחינוך הבלתי פורמלי, תנועות נוער וכאלה. לרשתות האלה ולתנועות הנוער האלה מגיעים 100,000 ילדים שנחשפים בדיוק לתכנים האלה. מדובר באינדוקטרינציה של מעשיות מרושעות כלפי יהודים שהן לא חד פעמיות. אנחנו מדברים, אני אתן כמה וכמה דוגמאות, מהעת העתיקה ועד ימינו אנו. אז אם אנחנו מדברים על העת העתיקה, קודם כל האמירה המאוד ברורה שהתורה היא ספר קדוש שעובת לחלוטין בידי היהודים. שהנצרות באה בעצם לתקן כשל מוסרי שהיהדות יצרה אותו. ייחוס תכונות וסטריאוטיפים מהחמורים ביותר ליהודים, חמדנות, תאוותנות, השתלטות על העולם, וכל הסטריאוטיפים שאנחנו מכירים, לא אבל ימד. זה בספרי לימוד. וכמובן, הדברים הרגילים של הפשעים של הציונים, אבל דבר אחד שאולי קשור באמת לימינו, זה הניסיון המאוד ברור לנתק כל קשר בין העם היהודי לארצו. וזה דבר מאוד מאוד מסוכן, כשזה מגיע אחר כך להיבטים היותר פוליטיים ואסטרטגיים. אין לתאר, ואתם מפרסמים את הדוח הזה שמצליח להגיע לקהילה הבינלאומית, מצליח לחדור לאנשהו? אז קודם כל, המטרה של הדוח הזה, יש לדוח הזה שלוש מטרות. אחת היא בעצם לחשוף את מימדי האנטישמיות וההסתה כלפי יהודים, בספרי הלימוד של החיזבאללה. המטרה השנייה היא לחשוף את לא רק התמיכה בטרור, אלא העידוד למעשי טרור בספרים הללו. והדבר השלישי הוא בעצם להמליץ המלצות מדיניות שמטרתן היא אחת, לייצר סנקציות על החיזבאללה ברוח חקיקה קודמת של הקונגרס בשנת 2018, חקיקה שבה אנחנו
תמכנו בנושא סנקציות כלפי גופי טרור, וזה מה שאנחנו מבקשים, גם בארצות הברית וגם לעודד ממשלות אחרות. אתם מגישים את הדוח הזה באמת לחברי קונגרס בארצות הברית? בוודאי, גם מגישים וגם ממליצים לכל קהיליית המודיעין להשתמש בדוח הזה כבסיס לדרישה בנוגע למימון, בנוגע לסנקציות, וכל מה שאפשר לעשות כדי למנוע מילדים גישה לחומרים המסוכנים האלה. כן, אין ספק, ודוח חשוב שאתם מפרסמים, קרול נוריאל, הליגה נגד השמצה. תודה רבה לך. תודה רבה, ליטל. סיכום שבועי, אנחנו סיימנו. מיד אחרינו התוכנית מלווה מלכה עם אבי שמיד. תודה רבה שצפיתם בנו. שבוע טוב ובשורות טובות.